עכשיו? זה יום ה-23/9/2008, יום שלישי, וככה נראה את הדרך חזרה שלי הביתה. הרבה בתים מגניבים ואירופאים, אני על אופניים. המוזיקה שאני הכי אוהבת נגנת לאי שם, אני חסרת נשימה. My God. קיצור, זה פחות או יותר המצב שבו אני מרגישה הכי חופשייה בעולם. די כיף לקו ככה, קצת יורד גשם, אבל די כיף לקו בלי שום עקבות, שום זורים, שום אנשים ברחובות, רק פה בשם מכוניות. פלוס מן, זה מה שתמיד רציתי. תהיתי כמה זמן ייקח עד שמישהו ישים לב אליי ברחוב ויסתכל ויגיד מי זה המופרעת הזאת שמדברת עברית ככה סתם פתאום לעצמה. אבל מכיוון שלא היו אנשים וזה הרגיש לי די טוב, אז אולי נמשיך עם הפרויקט הקטן הזה סתם ככה לצלם דברים וזה לפחות נספק שעשועה בחזרה הביתה. יש כל מיני רעיונות, אז תחכו. ביי.